מבאס זה להתאהב במישהי שיש לה משפחה מבאסת, אה? נכון? כמה פעמים זה קרה לנו, בחייאת רבאק. שאתה מתאהב במישהי, אתה מעריץ את האדמה שהיא דורכת עליה, אבל פתאום המשפחה באה והורסת הכל. כי זה נדיר בינינו, שהמשפחה גם באה בבולה ביחד עם הבחורה. יש פה מישהו שאוהב את המשפחה של החברה שלו? יש פה מישהו שיש לה חברה? הרי זה, באמת, זה נדיר, באמת זה נדיר. אני נפלתי כמה מקרים, אתה יודע, מקרים לא נעימים. נפלתי פעם אחת על איזה אחת שיש לה איזה שני אחים חסרי טקט, יושבים לך בארוחה של שישי, שני האחים דופקים גרפסים אחד לשני. פעם אחת נפלתי על איזה מישהי שכבר הייתי בטוח שתהיה האמא של הילדים שלה, נכנס אליה הביתה, אני רואה שהאמא שלה, ונשבע לך, אני לא משקר, מדברת עם המכונות האלה של הגרון. מה קורה, נאור? בוא כנס פנימה. אתה רוצה קפה? אתה רוצה את זה עם הל יעני גיהנום. משפחה של חברה יכולה להיות כמו גיהנום, וזה לא מצחיק. לאבא של המשפחה הזאת, דרך אגב, היו צריכים להחליף חיתול באותו ערב. אין מה לעשות, זה לא נעים. ולפני כמה זמן נפלתי משפחה באמת על היוסטור. יש את המשפחות הכי מבאסות, שהסבתות שולטות. ברוב המקרים, הסבתא זרוקה בסלון לספה. יש בתים שרוצים לעבור דירה, מרוקאים, באמת, מעבירים את הסבתא בתוך הספה, בא סבל, סוגר את הספה, בום, פותח ספה, בום, קופץ לו סבתא. עכשיו אני באמת הייתי בטוח שאני מגיע למישהי באמת מדהימה, באמת כאילו הביתה, עד שהגעתי אליה בפעם הראשונה. ואתה לא רואה סבתא, אתה רואה למעשה מין ראש מציץ משמחה. עכשיו, שראש כזה מתחיל לתחקר אותך ולעשות לך את המוות, זה לא ממש נעים, כי מה שאתה רואה זה מין יצור כזה שעטוף בשמחה, בדרך כלל זה שמחה בצבע כזה, ואיך שאתה נכנס, אתה רואה דבר כזה. אתה מסתכל על חברה שלך, אתה מבין שיום אחד היא תיראה ככה, אתה מבין? היא ממשיכה לצעוק, ואז היא מטעינה את עצמה. כשהמאון והמון את החובות שוטפים בקצב ומפנים את אפורית היום. כל הפינות הן תחנות לכל מי שבדידות ועצב לא משאירים, לא בפנים שום מקום. לא נרדמת תל אביב, נלחמת תל אביב, שוב באותו נתיב, ואין מי שיקשיב, והאורות סביב, שוטפים את תל אביב, שוטפים את תל אביב, האורות בתל אביב. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out, got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out, got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay. Remember the first time we met you? חיים, קציצות האלה סוף הדרך. ממש מעולה. איך אמרת קוראים לזה? קוטלט. מה זה קוטלט? זה מתכון של קציצות מאזור הקפקז. טעים בטירוף. בהתחלה זה נראה כמו חתיכות ששברו מכביש, אבל אתה אוכל את זה, זה מדהים. כל המאוהבים, אני כבר אומר לכם, הקוטלטים עושים גרפסים שחבל על הזמן. באמת? תרגע, ג'די, אמרתי לך זה לא מזוז לי. איזה מותק, איך היא מקבלת אותי כמו שאני. נו דפי, תגמרי את הסיפור, איך הכרת את רונל? טוב, זה היה הכי מושלם בעולם. אני יוצאת מהמומה בניו יורק, קונה לי שם נקניקייה ב-5th Avenue על ה-53, ופתאום החתיך ההורס הזה שואל אותי אם קניתי פעם בסופר בפינקס. ראיתי את הפעם מהאוטו, יוצאת מהסופר, ומאז היא לא יצאה לי מהראש. 2 מטר הוא גר ממני, והוא מתחיל איתי דווקא בניו יורק. זה קטע. אין על ניו יורק בכל העולם. חופשי. תמיד אמרתי, אם יגיע חייזר לכדור הארץ ונצטרך להרשים אותו, צריך לשלוח אותו ישר למנהטן. חופשי! כמה זמן הייתם שם? 10 ימים. 10 ימים בניו יורק שווים כמו 3 חודשים של זוגיות בתל אביב. מסכים עם כל מילה, עומרי. אני אומרת לכם, חבר'ה, חייבים לצרוף את הרגע הזה. תענוג. עד כדי כך, אנה? אני אומרת לכם, אני לא זוכרת מתי היה פיקניק שלכולם היו חברות וחברים כל כך רציניים. זה ממש מרגש אותי. כן, חוץ מבייסמן ועומרי. הם מתאימים בול, הם לא צריכים חברות. לכלך, חנה, לכלך. אתם לכלכתם, תראו איזה חברות וחברים הם דאגו. גם אנחנו נדוג בארץ ציון, זה רק עניין של זמן. מי שמנסה לדוג בירקון דגים, בחיים לא יהיו לו אישה וילדים. מה, טמבלים, אתם מנסים לדוג דגים? זה בשביל הספורט, כפרות, דגים בשביל הספורט.
איזה ספורט. זה הנחל היחיד בעולם שהדגים מתים שידוגו אותם. אני נשבעת לכם שהדגים שם שוחים עם מסכות אבא. חנה, אפשר עוד קוטלט? אין. מת על זה. בתיאבון, כפרה. תראו איך שהם אוהבים, ממש תענוג. תגידי, יעל, נאור כבר היה אצלכם? מה זה אצלכם? אצל ההורים, את יודעת, איפה שאת גרה. יו, חלאס עם זה, לחוצת חתונה, די. איזה חתונה, נראה לך שיפה כמוה תתחתן איתך? טוב, רק שתדעי שאני כל הזמן מזמינה אותו, אבל הוא כאילו מתעצל לנסוע עד קריית ים, לא בכבוד שלו. למה איפה זה קריית ים? קריית ים, נו, ליד קריית אתא, ליד חיפה. מה קרה לך, נאור? חיפה זה טיק-טק. יו, חלאס עם זה, אמא, די. עזבי, חנה, נראה לי שהוא מפחד. מפחד? כן, ההורים שלי שומרי שבת וזה. תגידי, אתה טמבל? אתה יודע ששבת זה נחת? כן, אבל שכחת שאני מופיע כל שישי שבת, אמא, אה? לא, נראה לי שהשישי הזה אתה לא מופיע, וזו הזדמנות מצוינת בשבילך. וואלה. וואלה וואלה. אני בעד. שבת זה נחת. נו, איך הגרפסים? הגרפסים סבבה, בייבי. מרגישים את הקוטלט? די כבר הטמבל, אמרתי לך, זה לא מזיז לי. רציתי גם להגיד לך שיש לך אחלה של חברים. באמת, לכולם יש אנרגיה טובה כזאת. האמת? תגידי, מותק, את לא מרגישה שהגיע הזמן שנתקדם שלב? די מיצינו את שלב הנשיקות והחיבוקים, לא? נו, מאמי, אמרתי לך, אני קצת שמרנית בעניין הזה. עוד מזה, אני רוצה שנעשה את זה כשאני ארגיש שזה באמת נכון. אבל עברנו את שלב הגרפסים, כמה נכון זה עוד יכול להיות? יאללה, מה נסגר איתך? את רוצה שאני אחר? מומי, כמה זמן אתה פה? כבר 7:15, את לא עונה בפלאפון. יו, זה מפגרת אני, נגמרה לי הבטריה. תכיר, זה מומי אחי הקטן? סיפרתי לך עליו, זה שלומד בהדסים. נכון, איזה חמוד. מה נשמע, גבר? תעיף את היד, יחר, אני לא חבר שלך. מי, אתה לא תדבר ככה, אתה הבנת? אני אדבר איך שבא לי, מה זה איחור? אז את יודעת שאני לא אוהבת את הקטע של ההמתנה. ומאיפה הבאת גם את הבוס של דלמות הזה? די עם השטויות שלך. פשוט נורא רכושני כלפיי. בטח רכושני. את מסתובבת לי עם כל מיני אפסים במקום למצוא מישהו נורמלי שיביא לנו פרנסה. בוא, אני מביא אחלה פרנסה. בוא שמור על הפה שלך. מישהו דיבר אליך, יא מסריח. מי מסריח? אתה, כל הפה שלך מריח מחר של קציצות. די. חכי לי רגע באוטו. מומי. חכי לי באוטו, אני אמרתי לה. אל תרגש ממנו. תקשיב לי טוב עכשיו, חוזליטו. אם אני רק שומע שניסית להכניס את אחותי למיטה, אני פותח את התחת. מה? אל תשחק לי אותה מה ולא המייט, אתה שמעת מה אני אמרתי. אם אני שומע שאתה ממשיך להתעסק איתה, אני מוריד לך את הג'ינס וצולב אותך בשדה של עורבים ומפזר על הקטנצ'יק חתיכות של גבינה צהובה. שלא תקרב אליה, ידבע. בטוחה שאת רוצה לשבת פה, מאמי? פשוט הרגע היינו בפיקניק עם חברים שלך. כן, פשוט המקום הזה ממש מזכיר לי את המרסר קיצ'ן בניו יורק. אתה יודע, אנחנו צריכים להיזהר קצת מכל הקטע הזה. מאיזה קטע? מזה שהתחלנו את הקשר שלנו בניו יורק. אני יודעת, מאמי, אבל מה אכפת לך שבינתיים נמצא לנו כל מיני מקומות שמזכירים לנו את הסנטרל פארק ואת הגריניץ' ויליג', זה מה זה כיף? רנלי! קטע, אמא. מוד. וואי, ממתי את יושבת פה, אמא? מזמן, אני ואתי גילינו את המקום הזה מהמם, אנחנו באות לפה המון. איזה קטע. אמא, תכירי, זאת דפי. דפי, זאת את דפי מניו יורק? נכון, זאת אני. את יודעת שרונלי לא מפסיק לדבר עלייך? באמת? תראי איך היא הורסת לי את כל הסודות. למה סודות? לא צריכים להיות בגילכם סודות. יש לי רעיון. מה דעתכם שאתם קופצים אלינו ביום שישי לארוחת ערב? מה, אמא? לא מקבלת שום אמא? אני רוצה פעם אחת לרחל עליך עם בחורה יפייה אצלי בבית. מה את אומרת? אני אשמח לרחל איתך. אז סגרנו? סגרנו. זהו זה. אוקיי, אני לא אפריע לכם יותר, תעשו חיים. ביי, מה טוב. היא יפה. איזו אמא קולית. רונאל! 1000 פעמים אני יכול לדחוף אותי למצבים האלה, כאילו דווקא את עושה לי. תם, אני דואגת לך. כמה זמן אתה רוצה להישאר אבק? חייב להגיד שאתה באמת מתנהג מוזר. יעלי, אחת הבחורות הכי איכותיות שהיית איתה. למה אתה כך פוחד להיפגש במשפחה שלה? תן ליהנות מה ביחד. אתה יודע מה קורה אם אני מייצר עכשיו סטנדרט של נסיעה כל שישי שבת להורים שלה בקריית ים? זו הסיבה היחידה או שאתם מסתירים מאיתנו משהו? אתם באמת רוצים לדעת? עכשיו שאתה פותח את זה, כן. בוא נגיד שלפני שבוע התקשרתי אליה מוצאי שבת הביתה, בדיוק הייתה בארוחה משפחתית עם המשפחה שלה. נו. בוא נגיד שהרעשים שמעתי שם לא היו משהו. מה, היא נתנה לך לדבר איתם? לא, אבל שמעתי רעשים לא להיט. איזה רעשים? רעשים מפחידים. מה זאת אומרת מפחידים?
רעשים כאלה שאתה שומע שאתה מדבר עם מישהו שנמצא בממדיון? בממדיון? אני מדבר איתך על שיא הקיץ. איזה רעשים שומעים בשיא הקיץ בממדיון? רעשים כזה של המולה של מגרש כדורגל. והטלוויזיה הייתה פתוחה? לא, זה לא בא מהטלוויזיה, וייסמן, תאמין לי, אני יודע על זאת. אני מהקריות נאור. תהיה רגוע, יש שם אחלה של משפחות. כן, אתה מקריית ביאליק, המשפחה שלה מקריית ים. מה כל כך רע בקריית ים? קריית ים עוד מוקדם לקשר הזה, תאמין לי. מה מוקדם בזה? זאת אומרת שאתה לא נוסע להורים שלה בקריית ים אחרי קואליציה של חודשיים בקשר איתה. איזה קואליציה, יא חתיכת סנוב. המשפחות הכי טובות זה משפחות שיש בהן קורט של עממיות. מה, אתה רוצה להתחתן עם משפחה אשכנזייה קרה? ככה זה בקריות, אנשים שמחים. זה לא הייתה שמחה, זה הייתה שמחה. סליחה? שמחה של סבתא מרוקאית שמייללת. מה אתה צוחק? אני אחרי זה גם ביקשתי ממני שתחכה רגע על הקו והקלטתי את השיחה. קבלו מה שמעתי. נו, מה את אומרת? בא לך לנסוע לשם בקריית ים? נו, מה אתה אומר, דלן? נשמע לא טוב. לפי הניב, גם האמא וגם האבא ממקנס. איפה זה מקנס? אלה המרוקאים שמרגישים שהם הכי גאים. זה אומר שהם תרבותיים, לא? זה נשמע לך כמו תרבות? אלה באים לך בפוזה של תרבות וגאווה, וכל דבר שתעשה לא יתאים להם. זה ממש לא טוב אם היא משפחה ממקנס. לפי מה שאני שומע, זה לא רק סבתא אחת, פה יש שתי סבתות. אתה בטוח? בטח, תקשיב לגלים של היללות. אלה היללות שונות. יכול להיות שגם אחת הסבתות היא מרבת. איפה זה רבת? דווקא המרוקאים מרבת הם יותר תרבותיים, אלה דווקא יש להם יותר סטייל. נו, זה טוב, לא? רוב ממקנס מבטל סבתא בודדת מרבת. מה גם שלפי היללות לא נראה שהיא שמרה על היסודות התרבותיים שלה. אני שומע שם גם שני אחים חסרי טעם. נו, אז מה עושים, דלן? תברח משם הכפרה, אלה יאכלו אותך בלי מלח. אני לא יכול, דלן, אני יודעת שאין לי הופעה בשבת. תגיד לי, ואתה אוהב אותה? נראה לי זה מתפתח בכיוון, כן. קח את זה. מה זה? סידור, אם אתה הולך לשומרי שבת, כדאי שתלמד את הקידוש בעל פה. אלה ממקנס תמיד אוהבים להשפיל אורח כמוך. הם ירצו שאתה תברך על היין כדי שהם יוכלו לתקן אותך. ותביא כיפה משלך, תשחק אותה כאילו זו לא הפעם הראשונה. הלו, יא טמבה, זה כולה ילד בן 12 אצלך, מסמין. אתה יכול להזדרז טיפה, פשוט השבת עוד רגע נכנסת, אז... היי, הגעתם חמודים, דפי. מה שלומך, מתוקה? תענה לי. בואו שוב. וואו, זה בית יפה. תודה, חמודה. בואי נשב. מיכאל. הגיעו אורחים. שבו, אני כבר מצטרף אליכם. אני יודע שזה מה שהוא אמר, אבל כל זה נאמר בלי שנתתי לכך את הסכמתי. לא, בשום פנים ואופן לא, אני לא מוכן לקבל את הגרסה שלו. נקודה. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. שבת שלום. שבת שלום. תכירי, זה נור. נעים מאוד. סימה. זה אבא שלי, יעקב. נעים מאוד. שמעתי לכם רבות. תודה. דודה מלכה ודוד שמעון. היי, נעים מאוד, שבת שלום. שבת שלום. הנה אחותי ליטל. נעים. והאחים שלי, חזי ושלום. אתה זה שמשחק כדורגל במכבי חיפה. אח וערבה, הם השאילו אותי לשנה. וואלה. נעים מאוד. ודודה חז'ו. דודה חז'ו. דודה מה? חז'ו. נעים מאוד. סבתא תמו.
שבת שלום. ושם זה סבתא סוליקה. שבת שלום. שבת שלום. יאללה, בואו נשב לאכול, הכוורד לחוט התקררו כבר. אווילי, קיידרני! כמו מערכון שלך, כן. הלו, תביא לי את האוכל לספה. שום ספה. וואסוליקה, תקומי מהספה ובואי לשולחן, תני כבוד, יש לנו אורח. תבוא לשולחן המבולה, תבוא. יאללה, מאמה, יאללה, אשי גלש מענה. بشويش. وين؟ أشي كل شيء كده كمو أشي. يلا. أيوة. يلا أشي كل شيء كده كمو. סרט טוב, מה אתה אומר? יעשו חלק 2. מהר, תוריד את ממנה מהר. סתם תפריד ותאכל את הפופקורן. שמעת מה אמרתי? דנה כפר, אני צריך להתפנות. דדה, אתה יכול ללוות אותי? לא. יש לך שירותים מטרים פה, תסתדר לבד. אני חושבת שזו הזדמנות מצוינת להתקרב אליו. בואו נעשה את זה טיק-טק. אתה יודע, נו, בטלוויזיה אתה נראה יותר שמן. וואלה. כן. צודק, בטלוויזיה אתה גם הרבה יותר רחב. הם צודקים. במציאות אתה נראה הרבה יותר צר. זה בגלל הפלזמות, הן מרחיבות אותנו פשוט. זה קורה. هذا أحمر ما عندناش البلازما عندنا التلفزيون وتايبان غليظ. מה היא אמרה? היא אמרה שאתה נראה שמן גם בטלוויזיה וגם בטלוויזיה רחבה. יאללה, יעקב, בוא תברך את הגפן. בוא ניתן לו לברך. יאללה, בכיף. بارك الجيفان احنا زعانين. וואלה? בכיף. יואו. בכבוד. מאמה, הטילו למסחף. לא צריך סידור, אני יודע בעל פה. יואו, מאמי, לא ידעתי. قول لي أسقل. أسأل. هو تعرف بلا مصحف. خصني نربع النية ونسمع بدنية. يلا. שב, אצלנו מברכים בישיבה. אבל קידוש אומרים בעמידה. כן, למה הסבתות צריכות לראות אותך בגובה העיניים. בגובה העיניים. בגובה העיניים. כן. יום השישי והלכו לשמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. ישבות אלוהים מקום מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי וקדש אותו מקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו ורצה בנו. בשבת קדשו, באהבה וברצון הנחילתנו. הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית תחילה למקרה קודש, זכר יציאת מצרים. בשבת קדשו, באהבה וברצון הנחילתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. בבקשה. הופ, לא, הברכה מתחילה עם הילדים. מה, זה חוקים שזה, מתחילים המבוגרים. אצלנו הקטנים. אצלנו הקטנים. אז מה, דאפילה, מה את יכולה לחדש לי על ניו יורק, מקומות שעוד לא הייתי בהם? האמת שהיינו במקום מדהים שנקרא גרמרסי טברן. מה זה, מסעדה? זה טברנה, בסגנון אמריקאי מודרני. יש שם גם אחלה קהל. כן, אבל אנחנו הכי נהנו במקום הזה בתומסון סטריט, איך הוא נקרא? סנק. רגע, איפה זה ממוקם? זה בין הפרינס לספרינג, זה בוויליג'. אוכל יווני, פשוט, באווירה הכי אינטימית וקוזית שאת יכולה לקבל. מה את אומרת? מיכאל, אנחנו מוכרחים למצוא את המקום הזה. אני חושבת שאני יודעת איפה זה. אתה זוכר שהיינו במלון קטן כזה בגריניץ' ויליג'? גריניץ' ויליג' בתחת שלי. הבן שלך הדליק לי פה מדוחות שכל הלילה אני מנסה לכבות. על מה אתה מדבר? אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. אפילו מטף לא השארת לי. בנים, אולי אפשר לדחות את זה ליום ראשון, לא ביום שישי? תקשיב טוב, יא קקה קטן, אני טייס F-15, טייס פאקינג F-15. אני הורדתי מחבלים מבוקשים, אז אל תבוא לי בפוזה הזאת של מיקרו, כי זה לא עובד עליי. אני אוכל אותך, אני אוכל 20 כמוך לארוחת בוקר. שור!
שרור, שותה חזק! ממי. שרור! כואב לי! שרור אמרתי לך! שרור! שרור! אולי אכזבת אותי, הייתי בטוח שיש לך ביצים יותר גדולות. עכשיו תזכור, פעם האחרונה שאתה מנסה למזמז את אחותי לידי. מעכשיו ועד סוף הסרט אני יושב ביניכם. מה אתה רוצה? בקושי נגעתי בה. תקדם, אם עוד פעם אחד אתה נוגע בה, אני מעלים אותך שגם בסיאנס לא יוכלו להעלות אותך. עכשיו חכה, אני משתין ובא. אתה רוצה לברך על החלה? לא, נראה לי כבר על החלה דברך אתה, לא? לא נעים. למה? אתה כבר התחלת לברך ביין, תברך גם בחלה. בכבוד. תברך על החלה. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם. צא לך מן הארץ. זהו. למה, יש עוד? כי אצלנו פשוט מברכים על החלה יותר. אז אצלנו זה מספיק, יאללה, תמלך את החלה, אני מת להגיע לחריימה. אצלנו טובלים את החלה במלח. לא במלחייה, במלח. זהו. וואלה, בבקשה. לא. לא, אצלנו החלה נותנים לגדולים. היין בקטנים, החלה עם הגדולים. עכשיו התחלת לקלוט. בבקשה. ولا مش شاف ما في سمح. מה היא אמרה? שאין בזה מספיק מלח. ושמתי. צריך מלח. באמת? אז רק שתדע לך שכל הסמנכ"לים היו מאוד מרוצים מהפרזנטציה שלי, למרות שעשיתי אותה במטול שקופיות הישן של החברה. אתה שלא תצעק עליי בבית שלי, אתה שומע? יותר חר! אתה זה שהתחלת לצעוק, ואני לא אתן לך לעשות את זה יותר, בטח לא להיות חברה שלי. ואני לא אתן לך להרוס את החברה שבניתי במו ידיי. ורק שתדע לך, המשקיעים ממקנזי לא הולכים לשים את הכסף במפעל בנצרת עילית. רק בגלל שלא אהבו את הפרזנטציה שלך. כל העניין של הפרזנטציה, הבעיה לגייס משקיעים לקידוח של הגז במפרץ עכו. זה שאתה מרגיש מאוים לדיס ובעיה שלך, לא בעיה שלי. אני מרגיש מאוים? אני מרגיש מאוים? תגיד תודה שאני בכלל נותן לך להיות חלק בחברה הזאת של חתיכת אפס. די, מספיק עם זה, באמת, די עם זה! בואי דפני, אנחנו גמרנו. בונל? אם את רוצה, יש אחלה סושייה בין השדרה השישית לשביעית. מה זה? אל תגידי לי שהוא עולה אלינו. לא, אבל אתה עולה עכשיו הביתה ואני ממשיכה את הבילוי שלי כמו שקבענו. עכשיו תביא את המפתח. נראה לך שאני אתן לך את המפתח, יא מופקרת. אתה לא תדבר אליי ככה, אתה הבנת אותי? אני אומרת לך שדדי מבחינתי זה בסדר, אני מרגישה מספיק בטוחה. עכשיו תביא מהר את המפתח. איזה מפתח? הוא יודע על מה אני מדברת. לא, אולי תלכי אליי הביתה, אני אפגש אצלי עוד 10 דקות. אתה בטוח? כן, אני רוצה לעשות עם מומי שיחה גבר אל גבר. אבא היה מתהפך בקבר אם הוא היה רואה איך אני מתנהגת. מומי, אולי תעלה הביתה. מה קרה? בא לך עוד פעם לשרוק? שלא תנסה אפילו לצאת, זה רכב משוריין, יא קקה קטן. הנה אני בא! הנה אני בא! אשת חיל. אשת חיל? אשת חיל. מה אשת חיל? אבל אשת חיל אומרים בהתחלה, הרבה לפני. לא, אצלנו אומרים את זה בסוף, אבל זה בסדר, אתה יכול לקרוא את זה דרך הסידור. אשת חיל. אשת חיל. אשת חיל. מאמצע. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרע. בטח בא לב בעלה, משאלה לא יחסר, גמלתה הוא טוב ולא רע. כל ימי חייה דרשה צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה. הייתה כאוניית סוחר ממרחק תביא לחמה. ותקם בעוד לילה ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה, זממה שדה ותקחהו. בפרי כפיה נטע כרם, חגרה בעוז מותניה ותאמץ זרועותיה. טעמה כי טוב שכרה, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני, היא תתהלל. מה יראה לנו הרבה זמן? מה, שכנעת אותו? מה אתה עושה? תקשיבי, נו, קדימה, לפני שהוא יברח. הוא הביא לך את המפתח? איך שם מפתח, נו? לא, דדי, אני רצינית, הוא הביא לך את המפתח? איזה מפתח? של המנעול. איזה מנעול?
הזה. השתגעתם לגמרי. מה אני אמור לעשות עם זה? שנייה, אני איתך. מה אתה עושה? מתקשר לפורץ מנעולים. איזה פורץ מנעולים? אתה השתגעת? אני לא נותנת לפורץ מנעולים לפרוץ את זה. אוקיי. מה זה? ג'פקה, תעצמי עיניים. של כל האחים הקטנים, האחים הגדולים וכל אלה שיצאו את המנעולים שמתלבשים על תחתונים. כל הלילה היא שוכבת לי על הספה, מנסה לפתוח לה את התחתונים, מפתח שוודי וג'פקה. תאמין לי, הספה של המשפחה שלך זה כלום לעומת הספה של המשפחה שלי. שמענו, אתה סתם מגזים. מגזים? בבר מצווה שלי לא בירכתי כמו שבירכתי אצלה. הרגשתי כאילו הם בחידון התנ"ך. תפסיק לבלבל את המוח, שבת זה נחת. איזה נחת? אני אומר איך פתחו לי את התחת. מגיע לך. אמרתי לך לברך כל שבת. אני אומרת לכם, אני הייתי ככה קרובה. האבא הזה הרג לי את הכל. כל הלילה הבחור בוכה לי על הכתף כמה הוא דפק לו את הביטחון העצמי. עזבי אותך, לא היה לזה סיכון מההתחלה. למה את אומרת את זה? כולכם חשבתם שהוא מושלם. מושלם מדי כפרה. אתם התחלתם את הקשר מהסוף להתחלה. מה זאת אומרת? לניו יורק נוסעים לירח דבש, לא להתחיל קשר חדש. לאן תתקדמו מניו יורק? יאללה, תתעוררו חמורים. הירקון זה לא האצון. מי שמנסה לדוג פה דגים, בחיים לא יהיו לו אישה וילדים. לבסתי! אשכרה תפסדר, אני נלב, תגיד, זה דג שמנת יפה. מה אתה עושה? מחזיר אותו למשפחה של יונל רבקו. אפשר עוד קצת זה? כן, בטח. טעים לך, מה? Remember the first time we met, you was at the mall with your friends. I was scared to approach you, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would ever be more than לא יכולה, זה מצחיק אותי. זה חזק. אווילי, תיידרני! עוד יותר חזק. אווילי, תיידרני! אווילי, תיידרני! תקשיב לי טוב עכשיו, חוזליטו. אם אני רק שומע שניסית להכניס את אחותי למיטה, אני פותח את התחת. מה? אל תשחק לי את המה ולא עמד, אתה שמעת מה אמרתי. אם אני שומע זאת... סליחה, טעות שלי, זה הורג אותי. תקשיב לי טוב עכשיו, יא קקה קטן. אני טייס F-15, טייס פאקינג F-15. אני הורדתי מבוקשים, אתה מבין? אז אל תבוא לי עכשיו בפוזות של המיקרו, למה זה לא עובד עליי. כי אני אוכל אותך. אני אוכל 20 גם אוכל לארוחת בוקר. שרוף! כמו מי? עוד פעם, זה היה טוב אבל? העמדה הייתה טובה עכשיו? טוב. לא טובה. טובה מאוד.